אנחנו חוגגים השקה של שלושה יינות חדשים, קברני סוביניון מ-2008, מלו מ-2008 וזינצין 2007. מלו. ושלך? היקף של הקיבוץ, אבל אני יינן קורם, אני שוטף את הכלים. זה 100% מלו, הייתי של שנתיים בחביות אלון ולא מסומן. ייצרתי בערך 1,100 בקבוקים. בוטיק זה מ-2,000 בקבוקים עד 100,000, אז גם בשביל בוטיק זה נחשב קטן. היין של הקיבוץ היום הוא כבר בעצם תפס שם, זאת אומרת הוא כבר יצא מקטע של רמת נגב, הוא כבר יוצא החוצה, הוא כבר נבדק, הוא כבר הפך להיות כאילו יין עם שם. אוקיי, היקב קם כבר מ-99. אם זה לא היה תופס שם, הייתי סוגר לפני כמה שנים. כי בכל זאת ייצרתי בין 2,000 ל-6,000 בקבוקים בשנה. אז אני מוכר, לא, בשביל אחד היקבים הקטנים בארץ, אני די מוכר. ועבדתי עם חנויות עד חיפה. אבל יש ליקב קטן יש את היתרונות וגם את החסרונות שלו. מה החסרונות של יקב קטן? שיווק. יקב קטן, שינו היין מפה, מישהו מזמין בחיפה 12 בקבוקים, איך אני מוביל בלי להפסיד כסף לפני שאני מגיע לדלת שלו? זה שאלה. והיתרונות? יתרונות? אני עושה מה שאני רוצה, בשיטה שאני רוצה. אני עושה ניסיונות שאולי ביקב גדול לא הייתי יכול לעשות. זאת אומרת, מבחינת יצירתיות. כן. קטע של לשחק עם הענב. אתה חופשי ירדון לעצמך. כן. זינצין. מי עוד הייתי, איפה מקום אחר שהייתי יכול להחזיק יין 3 שנים בחבית? כי זה נראה לי רעיון טוב. זה, אני חייב להצדיק את זה, בסופו של דבר אני חייב להצדיק את זה כלכלית. אבל בצד שני, על שתי, יקב אחר לא יתעסק עם שתי חביות של יין. אני בשביל שתי חביות זה משמעותי. זה מ-2007, אני משיק אותו עכשיו. יותר מ3 שנים בחבית, 16% אלכוהול וסוכר נשאר. ייצרתי פחות מ-600 בקבוקים משני דונם ענבים. בקבוקים של 500 מיליליטר. וזה אותו ענב שטעמתם קודם, אבל שנה יותר מוקדם. ובציר יותר מאוחר. כמה עולה? זה 100 שקל לפחות. היה צבי, אני מכיר אותו כשעליתי לארץ, לא דיברתי עברית בכלל בזמן הזה, הוא הראשון שהכרתי פה בשביל, כדי לשתות את היין מהנגב, ואני חייב להגיד שבשבילי הוא אחד מהכי טובים שיש בנגב ובארץ. היין של צבי מאוד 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 מיוחד. כמו הרבה יינות בארץ הוא חזק, אבל כמו הרבה יינות בנגב הוא מאוד עדין, ורק בנגב יש לנו יין עדין כזה. בקבוק יין. כן. מה שלושה דברים לפני שהוא שם בפה הוא צריך לעשות? לשמוע, קודם כל זה לשמוע על מי עושה את היין, איפה הוא עושה את, איך נראה את האדמה, כי בשבילי יין זה בסלול. זה כמו בצרפת, זה כמו עם אישה, היה הנשיא המפורסם שאמר שעם אישה זמן הכי טוב זה כשעולים את המדרגות. עם היין זה אותו דבר, זה כשרואים את הבקבוק, מסתכלים על היין, על איזה צבע, איזה ריח, הסיפור שלו, זה לפני, אפילו לפני לשים אותו בפה. וואי, זה בוא.